שוב אל העיר נו אלא מה לחיפוש אחר שיפיח את ההשלמה עם המצב הזה שאין עוד בשביל מה המלחמה בלשון המעטה לקום מהמיטה אז מה פתחת לעולם ואז סגרת במכה ולא השארת לה מקום להתחנן, להתרפס ואז פתאום להתבאס על כל היום שלא הקשבת לה בסוף אתה כועס על עצמך שבגלל שנגעת פגעת כי את כל מה שמצאת פצעת מכל השיגונות שלך את עצמך עוד לא מצאת, לא ידעת מה עושים, מה לא עושים טובי לפחות חושבת שאתם עוד מנסים לא נסים מכל המערכת יחסים שהיא מבינה מילים והוא מבין רק מעשים שזה גומר אותה עוד רגע היא תקרוס אבל אוחזת בשיניים ונותנת לו לרמור מתקרב